ערב טוב לכולם. אני רוצה להתייחס בהרצאה שלי למושג נאמנות. טיעון חדש שאני מפתחת, טיעון טנטטיבי עדיין, אבל מהי הנאמנות של ארגוני זכויות אדם? מה הכוונה, למה אנחנו מתכוונים? אבל לפני שאני מתחילה עם ההגדרה של נאמנות, אני רוצה בואו רגע נתחקה היסטורית, מתי החלה המתקפה על ארגוני זכויות האדם בישראל. הכל התחיל ב-2009 אחרי מבצע עופרת יצוקה ודוח גולדסטון הידוע לשמצה בישראל. מדוע החלה המתקפה על הארגונים לאחר פרסומו של דוח גולדסטון? דוח גולדסטון, להזכירכם, הוא דוח שבעצם הצביע על הפרות חמורות של המשפט הבינלאומי ההומניטרי ודיני זכויות אדם שבוצעו על שני, בוצעו על ידי שני הצדדים הלוחמים. מה חדש בדוח גולדסטון? החידוש בדוח גולדסטון היה שבעצם בדוח גולדסטון בפעם הראשונה צוין שישנן אופציות בינלאומיות להעמדה לדין מחוץ לגבולות המדינה. זאת אומרת, בפעם הראשונה מדינת ישראל מאוימת, יש אופציה שאם מדינת ישראל לא תפעל לפי המלצות דוח גולדסטון, לא תחקור כראוי, חקירות עצמאיות, מהירות ובהתאם לסטנדרטים של המשפט הבינלאומי, בעצם על מועצת הביטחון של האום להעביר את התיק, את הסכסוך בעזה אז לטיפולו של בית הדין הפלילי הבינלאומי. וגם עוד הוזכר בגולדסטון, עוד אופציה של עניין הצדק הבינלאומי, זה בעצם קריאה לכל המדינות שחברות באמנות ג'נבה להפעיל את הסמכות השיפוט האוניברסלית שיש להם, בעצם כדי להעמיד לדין את כל אלה שהפרו את המשפט הבינלאומי ההומניטרי. המדינה, להזכירכם, מדינת ישראל, ממשלת ישראל, סירבה לשתף פעולה עם גולדסטון, עם ועדת החקירה הבינלאומית, ובעצם מה קרה פה? הארגונים, כמו שעשו עשרות שנים, מזה שני עשורים ויותר, ארגוני זכויות האדם בישראל, הם שיתפו פעולה עם הוועדה. הם הצביעו, הגישו דוחות, הם בעצם הגישו, כן, יש להם ממצאים, יש להם תלונות שהוגשו להם, ואז הם בעצם שיתפו פעולה עם הוועדה בזה שהם שיתפו אותם במידע שיש להם. בעקבות שיתוף הפעולה של ארגוני זכויות האדם, הממשלה בעצם אז החלה המתקפה על הארגונים. ממשלת ישראל לא הייתה בעד לשתף פעולה עם דוח גולדסטון, ועדת החקירה הבינלאומית. עכשיו אני לא אכנס לסיבות טוב, לא טוב, זה לא העניין פה. היו גם קריאות, היו גם, נשמעו קולות מחוץ למערכת הפוליטית, גם מתוך המערכת הפוליטית, שקראו דווקא זה יותר נבון לשתף פעולה עם ועדת חקירה בינלאומית. מה עשו הארגונים? הארגונים שיתפו פעולה בממשלה וראתה בשיתוף הפעולה של הארגונים בעצם פגיעה בנאמנות למדינה. מפה הכל זה התחיל. אתם חייבים להיות, הקריאה הייתה לארגונים, אתם חייבים להיות נאמנים למדיניות שלי. וזה בעצם מחלה, זה בעצם ניגייץ, כמו שאומרים, זה בעצם תוקף את כל המהות של קיום הארגונים האלה. ופה אני, אז בעצם מה היא אומרת, הממשלה אמרה לארגונים, אתם חובה אזרחית שלכם בתור מדינת, בתוך מדינת חוק כמדינת ישראל, לא רק החובה לציית לחוק, אלא גם החובה להיות נאמנים למדיניות הממשלה. מדיניות החוץ, אתם גם חייבים להיות נאמנים למדיניות של הממשלה, ולא רק אזרחים שומרי חוק ומצייתים לחוק. עכשיו, מפה הכל התחיל. מאז אנחנו רואים, אם אנחנו מתחקים היסטורית, אנחנו רואים שמאז התחיל גל חקיקה עוין נגד ארגוני זכויות האדם בישראל, גל חקיקה שכל מטרתו זה להציג אותם כבוגדים, כעוינים שחותרים תחת ביטחון המדינה. בעצם המטרה היא לעשות דה-לגיטימציה לארגונים האלה. עכשיו, המטרה הזו בעצם, הדה-לגיטימציה, יש בה גם מסר שבאים וכל החוקים האלה, תחילה מאז החלה המתקפה הזו, כל המטרה של החקיקה הזו, בין אם זה מניעת המקורות המימון, דיווח, הגבלת חופש הפעולה של הארגונים, תיוג, כל העניין, המסר הוא שבעצם מה אנחנו לומדים מכך?
המסר הוא שזכויות אדם, ערכים לזכויות אדם, זה אינטרס זר וחיצוני. זאת המטר. בעצם שאתה בא ואומר שאתה לא נאמן בגלל שאתה שומר על ערכים האוניברסליים של זכויות אדם, זהו אינטרס חיצוני וזר. מכאן התחילה כל הבעיה. אז בעצם מה, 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 מה המשמעות של הנאמנות של ארגוני זכויות אדם? וזאת הטענה שלי. אני טוענת שהנאמנות של ארגוני זכויות האדם היא נאמנות בעצם לערכים האוניברסליים של זכויות אדם וחירויות יסוד, שבעצם הם נמצאים, מעוגנים בהכרזה אוניברסלית בדבר זכויות אדם מ-1948, ובכל אמנות זכויות האדם הבינלאומיות שמדינת ישראל חברה בהם. עכשיו, כשאנחנו אומרים נאמנות, מה המשמעות של נאמנות? לארגוני זכויות האדם יש תפקיד קריטי בהגנה ושמירה על זכויות האדם. המשפט הבינלאומי רואה ומייחס להם תפקיד וחלק בלתי נפרד בעצם במגמה, לא רק במגמה, להגן על זכויות אדם ולדאוג לאכיפתן ומימושן בשטח. זה התפקיד העיקרי שלהם. עכשיו, התפקיד העיקרי שלהם בהגנה על הערכים האוניברסליים האלה, זה משהו שזה built in, זה עצם הקיום וההגדרה שלהם. אם הם לא יהיו נאמנים לערכים האלה, אז הם לא קיימים, הם לא צריכים להיות קיימים. עכשיו, המעמד הזה, הנאמנות הזו, אני טוענת, הנאמנות הזו לערכים האוניברסליים של זכויות אדם, אנחנו מוצאים אותם גם, יש להם מעמד בינלאומי. המשפט הבינלאומי נתן הגנה לארגונים האלה והכיר בנאמנות הזו ונתן לה מעמד בינלאומי. אם אנחנו מסתכלים על ההכרזה של העצרת הכללית של האום משנת 1998, שמדברת על הזכות והאחריות של ארגוני זכויות אדם, כן, על הזכות והאחריות של ארגוני זכויות אדם לזכויות האוניברסליות. יש לנו גם, תכף אני אדבר, עכשיו נשאלת השאלה, אבל את מדברת על הכרזה של העצרת הכללית של האום. לכאורה אין לה תוקף מחייב משפטי, זה לא החלטת מועצת ביטחון, זה לא מכוח פרק 7, זה החלטת עצרת כללית, אבל ההחלטה הזו התקבלה פה אחד. ההחלטה הזו בעצם קראה למדינות להגן על הארגונים האלה, מה שהם נקראים the human rights defenders, להגן עליהם במובן הזה, לתת להם את חופש הפעולה בתוך המדינה, לתת להם את החופש הפעולה בנוגע למקורות מימון, ולא לתייג באופן מפלה את מקורות המימון. זאת אומרת, יש באופן מפורש וספציפי הסכמה פה אחד של העצרת הכללית של האום, שאלה הם הנורמות. עכשיו, עוד חיזוק לכך שזאת המגמה שמסתמנת היום בעולם, הרי אם אנחנו יודעים, מכירים קצת את המשפט הבינלאומי, שפעם אמרו עליו אוכרת ברטה, המשפט הבינלאומי, ההכרזה הזו גם כוללת סטנדרטים של זכויות אדם, שבעצם הם בבחינת עקרונות אוניברסליים ומקובלים ומחייבים אף באמנות זכויות אדם אחרות. יש עוד מסמך בינלאומי שהוא סופר חשוב, בעצם ההחלטה של מועצת זכויות האדם מ-2013, גם בנושא ההגנה על ה-Human Rights Defenders, על ארגוני זכויות האדם. ויש שם גם, בעצם הם מפרטים מה התפקיד של הארגונים האלה שפועלים, גם בתוך מדינות וגם מחוץ לגבולות המדינה, מה התפקיד שלהם, וזה כולל כל התפקידים שאנחנו מכירים, התפקיד לתעד, התפקיד לקבל תלונות, לחקור, התפקיד לציין ולהצביע על ההפרות, לפרסם דוחות, להשיג סעדים לקורבנות של ההפרות, וגם לבקש לפנות למדינה ולדאוג שהמדינה בעצם תבצע את המוטל עליה על פי המשפט הבינלאומי. ותכף אני אדבר שגם על פי המחויבות של מדינת ישראל הבינלאומית עצמה. תכף נגיע לזה. אז על מה אנחנו מדברים? שתי בעצם ההחלטות האלה הבינלאומיות מדברות באופן ברור על הגנה על הארגונים האלה, שלתת להם את חופש הפעולה, לא לפגוע בהם. עכשיו, מה אני טוענת? אני טוענת בעצם
שהנאמנות של ארגוני זכויות האדם לערכים האלה היא קונסטיטוטיבית לפעילות שלהם. ברגע שאנחנו באים ואומרים, אתם נאמנים למשהו אחר, היום מדיניות הממשלה היא X, אז אתם נאמנים למדיניות הזו, אתם בעצם, הטענה שלי, מפסיקים להתקיים אסי כארגוני זכויות אדם. עכשיו, עוד דבר. כשאנחנו מדברים על, על הנאמנות הזו, הנאמנות הזו של ארגוני זכויות אדם בעצם היא גם מבססת את הלגיטימיות שלהם וגם את האמינות שלהם. בלי, בלי הנאמנות הזו הם לא לגיטימיים, אין להם קיום, אף אחד, they're not legitimate, אף אחד לא רואה בהם כלגיטימיים. ברגע שהם סוטים מהערכים שהם מחויבים אליהם, הם כבר לא ארגוני זכויות אדם. כן, עכשיו, עוד דבר. אם אנחנו מסתכלים על מה, מה בעצם הנאמנות הזו, בעצם היא גם מבססת את האמינות, והאמינות שלהם, בגלל האמינות שלהם, הארגונים האלה בכל העולם הם, היה להם חלק מאוד מאוד חשוב בהנעת גלגלי הצדק הבינלאומי. עכשיו, כשאנחנו אומרים גלגלי הצדק הבינלאומי, אם נסתכל על כל ועדות החקירה שהוקמו בעולם בעקבות הפרות חמורות במספר מקומות בעולם, אם אנחנו מסתכלים על בתי דין הבינלאומיים הפליליים, העבודה של הוועדות החקירה האלה וגם של בתי הדין הבינלאומיים נזונו בעצם, הבסיס שלהם זה הדוחות והעבודה של ארגוני זכויות האדם. בלי העבודה של הארגונים האלה והנאמנות שלהם לערכים האוניברסליים של זכויות אדם, גלגלי הצדק הבינלאומי לא היו מתניעים, לא היו מעמידים לדין, כן, פושעי מלחמה ומפירי את המשפט הבינלאומי. וגם אנחנו אף פעם אסור לנו לשכוח שכל המנגנונים של צדק בינלאומי ושל אחריות בינלאומית, הכל התחיל לאחר סוף מלחמת העולם השנייה ולקחי השואה והזוועות שבוצעו על ידי הנאצים. אז זאת הנקודת ההתחלה של המשפט הבינלאומי הפלילי. המשפט הבינלאומי הפלילי שאומר אסור עוד לעבור לשבת בחיבוק ידיים ואפס מעשה ובעצם לתת להפרות של זכויות אדם לקרות. ופה אני רוצה לחזק את פרופסור קרמניצר בעניין של העבודה של הארגונים האלה, היא בעצם בכל העולם ארגוני זכויות האדם היא בעצם מגנה על מדינות. באיזה מובן? מגינה על, על, על מדינות מפורומים זמרים, מפורומים בינלאומיים, מהתערבות. משום שיש איזו טעות נפוצה בציבור הרחב, שכאילו המשפט הבינלאומי או המשפט הבינלאומי הפלילי סס להתערב בריבונות של מדינות. זה לא נכון. המשפט הבינלאומי, המטרה הראשונה שלו, הבינלאומי הפלילי, זה לתת את הזכות למדינה שמעורבת, שתחקור ותעמיד לדין, ורק אם היא לא עושה את המוטל עליה, אז המנגנונים הבינלאומיים ייכנסו לתמונה. זאת אומרת, הם נמצאים שם כדי להזכיר למדינות, שימו לב, אנחנו פה, תעשו את מה שצריך, תחקרו ותעמידו לדין. עכשיו, העבודה של הארגונים האלה, לא רק שהיא הובילה עליה בעצם גם לעזור בוועדות החקירה הבינלאומיות וגם בבתי הדין הבינלאומיים, אנחנו גם אם נסתכל על דרום אמריקה למשל, שנות ה-70 והזוועות של המשטרים הצבאיים בדרום אמריקה, כל ועדות האמת, אמת ופיוס, וגם דרום אפריקה, ועדת האמת ופיוס, בעצם התבססו על העבודות, על החומר של ארגוני זכויות אדם. אז מה היה קורה? ארגוני זכויות אדם שדיווחו בשעת אמת, בעת סכסוך אלים, שיתפו פעולה עם ארגוני אום, ובעצם הם אלה שאפשרו למתן דין וחשבון למפירי זכויות אדם בעולם. עכשיו, לגבי, אני טענתי שהנאמנות שלהם בעצם מבססת את הלגיטימיות וגם את האמינות שלהם. אמינות שלהם, אנחנו ראינו את זה בעולם, העולם, כשהעולם, גם האום, בתי הדין הבינלאומיים מתבססים על הדוחות שלהם, על החומר שהם מעבירים בגלל האמינות שהם רכשו. הם רכשו את האמינות הזו בגלל שהם נאמנים לערכים האוניברסליים שמעוגנים במשפט הבינלאומי. עכשיו, לגבי האמינות, גם פרופסור קרמניצר דומני הזכיר את זה,
אם אנחנו נתחכה אחורה, בזמן עופרת יצוקה, הפרקליט הצבאית הראשי אז, אביחי מנדלבליט, שהוא היועמ"ש החדש שלנו, הוא בעצם נתן רעיון לעיתון הארץ, ואני מצטטת מדבריו לגבי האמינות של ארגוני זכויות האדם. אני מצטטת: ארגוני זכויות האדם הם צינור להעברת מידע על דברים מאוד חשובים כדי שפעילות צה"ל תהיה נורמטיבית. אני חותר להגיע לאמת והם באמת עוזרים לנו בכך. שיתוף, הם עוזרים לנו להגיע לדבר עם עדים, לברר תלונות, הם עושים את שלהם ואני את שלי. האינטרסים לא חופפים, אבל עם כל הביקורת של הארגונים עלינו, מטרתם להגיע לחקר האמת. וגם הפרקליט הצבאי הקיים, דני עפרוני, לאחר הקריאות, לאחר מבצע צוק איתן ב-2014, הקריאות לפתיחה בחקירה, לחקור הפרות כביכול של המשפט הבינלאומי ההומניטרי על ידי הצבא, גם דני עפרוני הודה ואמר שרוב הרבה מהתיקים שנפתחו בדיקות הם כתוצאה מעברת חומר על ידי תלונות, על ידי ארגוני זכויות האדם שפועלים בתוך מדינת ישראל. אז בעצם מה אנחנו אומרים? לא רק שהנאמנות הזו היא מבססת את הלגיטימיות ואת האמינות, הנאמנות הזו גם עולה בקנה אחד עם מה? עם ההתחייבויות הבינלאומיות של מדינת ישראל. מדינת ישראל מתגאה בפורומים בינלאומיים שהיא, יש לה ארגוני חברה אזרחית מאוד פעילים. היא מתגאה בזה. אתם יודעים למה? משום שמדינת ישראל חברה ברוב אמנות זכויות האדם שקיימות היום בעולם. מדינת ישראל מחויבת לדווח לוועדות האום על מצב זכויות האדם, הן בשטחים הכבושים והן בתוך מדינת ישראל. מדינת ישראל מגישה דוחות, וגם ארגוני זכויות האדם בתוך ישראל מגישים דוחות צללים לוועדות האלה. ומתקיים דו שיח, ובגלל הדו שיח הזה מושגים כל מיני התקדמויות איטיות, אבל הדו שיח הזה בגלל שמה? בגלל שכלפי חוץ אנחנו חברה נאורה, כלפי חוץ יש לנו ארגונים ששומרים, אבל כלפי פנים אנחנו מסיתים נגדם ואנחנו תוקפים אותם ללא הרף. ואני רוצה בעצם להגיע ל... כמעט. עוד דקה. אוקיי, לא, אני מסיימת. בעצם אני מסכמת ואומרת שמה? ממשלת ישראל מבקשת מארגוני זכויות האדם בישראל להיות נאמנים למדיניות שלה, ושבעצם יצאו נגד הערכים שהם מחויבים אליהם, שזה בעצם ההגדרה שלהם כמוסד. בלי הערכים האלה שהם עומדים עליהם, אין להם קיום. אז בעצם אם ארגוני זכויות האדם, לא רק בישראל, בכל מקום בעולם, יהיו נאמנים למדיניות של ממשלות משתנות, אז בעצם הם מפסיקו להתקיים. אין ארגוני זכויות אדם בישראל. ברגע שזה יקרה, לא יהיו לנו ארגוני זכויות אדם בישראל. ברגע שהם צריכים ללכת לפי מדיניות ממשלה X או Y, הם כבר לא ארגוני זכויות אדם בישראל. עכשיו, דבר אחרון שאני אומרת, שצריך להיות ריחוק. התפקיד של ארגוני זכויות אדם זה להצביע על בעיות, זה לבקר את הממשלה, להגיד לה איפה צריך לשפר, מה צריך לעשות כדי שזה יהיה יותר טוב, כדי שכשיתנו סעדים, זה התפקיד שלהם. הריחוק הוא חיוני בין ארגוני זכויות האדם לבין הממשלה, לבין הממסד הפוליטי. הריחוק הוא חיוני, אבל ריחוק זה לא עוינות. ריחוק זה לא משמע שזה אויב. ריחוק זה מתבקש בגלל העבודה שלהם ועצם הנאמנות שלהם לערכי זכויות אדם אוניברסליים. תודה רבה לכם.